טוב, אנחנו באבן עזר, סימן סמר זין, סעיף א'. פה אנחנו דבר על כתובת אלמנה, כתובת חורש שוטה וקטן, או כתובה שגר שנתגייר. אוקיי, נראה, יש י' א', סעיפים. בתולה שניתה אלמנה, או נתגרשה, או נחלצה, מן האירוסים. אז אם יש בתולה, שהיא עוד בתולה, אבל הבעל שלה מתה בזמן שהיא בתולה, או שנתגרשה אחרי האירוסים, לא עשו נישואים, כן? או שהבעל שלה מת, והוא עשה לו חליצה מן האירוסים. ודאי, ודאי, ודאי. ונעשה כתובתה, כן? ונסתת כתובתה 200. האירוסים לא מורידה מזכות של 200. בזה שהיא בתולה מקבלת 200. כן? אמרנו אתמול ש-200 מחלוקת, כן? אם זה 200 כסף טהור, או 200 כסף שבע נחושת ואחד, 25, ספרדים זה 25, אשכנזים זה 200, כן? זה פשוט. עכשיו, בתולה שניתה אלמנה, שניה אלמנה, או בתולה שנתגרשה, אז הסכום של הכתובה שלה, בגלל שהיא עוד בתולה, זה 200 זוז. יו? ויש לה תלת בתולים, וגם הבעל יכול להגיד למד לו בתולה. זאת אומרת, האירוסים לא מורידים אותה להיות בתולה. זה ודאי. Yeah, no, it happened. Yeah. No problem. So you pay 200 because you want the betula. Betula is the ערך של 200. אבל זה לא בגלל שהיא יכולה להיות גרושה 10 פעמים אם היא בתולה. אבל אחרי נישואים, לא, אבל אחרי נישואים, אפילו אם בתולה, זה נראות מעט. אחרי החופה, או אחרי האיחוד, אפילו אם הוא מת מיד אחרי החופה, זה נאצית. יש לה דין של... לא. Always the grusha they fix you up with, they don't have children, they always say that nothing happens. It's very strange. It makes sense. In other words, it's just very strange that no one has got any... אוקיי, בבקשה, let's go. בוא נראה פה את החם, או נחלצה מן האירוסים, לריבות או דקת חלוצה. כן, חלוצה לא צריך, בגלל זה חלוצה היא כבר אלמנה. דאף אגב, שומת יבם, לא מחסה מסירה לחופו. היא באים מייבים אותה, אבל קורא בפילה, אחי לא מחזקת בעולו, יפה, זה טייסוס, חידוש של הטייסוס. חלוצה זה חידוש יותר גדול. למה? בגלל שחלוצה... לא חסך שום דבר, רק את הביאה. חלוצה לא צריכה חופה, לא צריכה קידושים, לא צריכה שום דבר. יבמה. יבמה שבשוק היא כבר בחזקת ביאה. אז היית אומר, בגלל שזה ככה, זה כבר לא בתולה. זה כמו עברה בחופה. אומר טייסווס, כמה שפלן שלו, שהיא נשארת בתולה. You understand? Yeah, but what was the Avamina was since You don't need to do nothing to go with her. Uh-huh. You don't need nothing. You don't need chupa. You don't need nothing. Uh-huh. You can just come here. Shalom. I have to do the mitzvah. He doesn't need two yevamah. No. He doesn't need two yevamah. Yeah, yevamah. So you could say that she's ready to do the chazakat beula. Betula. No, because since he don't have to do nothing. He's able to. She's out of the... So we said... He's able to tie, so he can just marry straight away with nothing. No. What? No, he could just do it without anything. Without anything. Yes, you're going to say ma'amah. Ma'amah is the Rabbonon, k'deh sh'zeh yeh. But it's the Rabbonon. Top. Well, he can just take it straight away. Yeah. There's no kiddushim? No kiddushim. Yevamah, we don't need kiddushim. Yevamah is a kiddushim in Hashemayim. It's a zika of Yevam. You know that? Yeah, I think that Ashram Tamashpah had two wives. He took one from his brother. Tov, bet. Nita almena, o nitkarsha, o min ha-nisuim. Ingva hayu nisuim. Bam kiddushim ha-rishon. Kegon, she-nichnesa la-chupa. הרי היא בחזקה בעולה. אפילו אם במציאות היא בתולה. ב' ניתה אלמנה, או נתגרשה, או נחלצה.
מן הנישואים, כגון שהיא נכנסה לחופה, הרי היא בחזקת בעולה, ואין לה אלא מנה, ואין עליה טענת בתולים, ואפילו יש לה עדים שלא נסתרה הראשון. אפילו אם יש עדים שלא היה שום דבר עם הראשון, הדין הוא שיש לה דין של מנה. This is the same thing, basically, a girl is, because she's allowed to go with a guy, is like she went with a guy. It's the same okay, thing. Okay, we see later. בוא נראו חם. החם אומר, אפילו יש לה... לא, לא, זה לא בגלל שהיא לא. אין סברה כזה. הסברה בגיורס, זה או בגלל שהיא בחזקה זונה. בגלל אחרי, יש חזקה שגויות. מופקרות, אבל יש ביה בגוי. למה זה פה זה דורא איתה בו זה דורא בונו, זה לא קשור בכלל. זה לא קשור, פה זה בגלל, פה אנחנו אומרים לך שזה דין. הדין של ניסוי, הוא אומר לך, תראה מה אומר החם. החם אומר, אתם, כתבו התויסוס. החם ג' נו. הוא אומר, אתם, כתבו התויסוס, שאינו סומך על דברי העדים. בסברי, זה לשפרה אמר כן. אוקיי, זה מוזר. סעד, I like more useful than this one. אוקיי, אתה עושה את זה. הוא אומר שהשני, הוא לא מוכן לשלם 200 על גרושה מהנישואים, והוא לא מאמין שלא היה ביה. He's not believe the עדים. Like you, all these divorced women, pitam that the version. Don't make sense. And if she does have children, the husband's mentally ill. That's the... It doesn't mean to them. Atam kedua tzor she'en somer al divrei edim. Besavod והרמב״ם כתב, ואפילו אם היה בתולה, הואיל וחזק הנשואה שתיבעל, לא תקנו לה אלא מנה, שהרי היא כבעולה לכל דבר. That is more you like you. Look at לשון הרמב״ם. זה לומדוס. הרמב״ם אומר, ואף על פי אם שהיא בתולה, אפילו אם בתולה 100%, הואיל וחזקת הנישואים שתיבעל, היה חזקה שתיבעל, לא תקנו לה מנה. לא תקנו לה מנה. החזקה להיבעל הפך אותה להיות... אנחנו מדברים אפילו אחרי חופה, שכולם ראו ש... אחרי חופה, הוא ירד מהחופה, heart attack, התקפת לב. You know nothing happened. So יש לה דין של אלמנה, של מנה ולא של... למה בגלל, like you say, למה בגלל שהיא was mutar to him to do bia. Since she was ready mutar to do bia with another man, it's like it's happened. It took away her chazakat of version. That's what I'm going to. No, but with Giora, I don't see. I don't see why you can't say that. Because why do you have to say that she went? The girl was 5 years old. I bring you a raya that you know too. I bring you a raya. She was 5 years old. You know she didn't have it with three guys. So come on. There's a limit. Well, first table is the machloket, what you say. According to Gemara, Ben Rabbi Shimon Bar Yochai. והאם גיורת פחות מבת 3 שנים שהתגיירה, שוודאי לא היה ביה, ואפילו אם היה ביה זה לא ביה. האם היא קשה לכהן? זה מחלוקת. יש דעה, רבי שמעון בר יוחאי אומר שהיא קשה לכהן, ורבי יוסי אומר הוא לא קשה לכהן. מה המחלוקת? אז יש אומרים, הרבי שמעון בר יוחאי אומר בגלל שכל הפסול של גיורס לכהן, זה בגלל שמסתום היא עשתה ביה עם גוי? כן? אבל רבי יוסי אומר, לא, זה לא בגלל זה. זה בגלל שהיא באה מאומה, היא באה מגוי. אפילו התגיירה, היא באה מאומה, אז היא לא קשה לכהן. אז זה המחלוקת, אבל אין מחלוקת בגלל שזה דין בחפצה של הגר. זה מחלוקת. להלכה אנחנו לכתחילה חוששים בדיעבד, לא רוצים. נגיד שאם כהן התחתן, גם עם האבא והאימא, בואו נגיד, אבא והאימא גרים, הבת גיורת, אסור להתחתן עם כהן, פה הוא לא היה מותר אף פעם, אבל אם שתי ההורים גרים, הילד אסור לקרוא לכתחילה, אבל בדיעבד לא מוצאים בגלל שסוחרים על רבי שמעון בר יוחאי. זה מחלוקת בפוסקים, כן. אבל
הבת כתבה קשר לרשב. והאבא יהודי. לא משנה, אבא יהודי לא משנה שום דבר. וגם בגירות, אבא יהודי זה לא משנה שום דבר, גומיש. זה לא גם הבן שלו, לפי הלכה. זה לא אבא. רק יש הרב משה פיינשטיין שאומר, שאם הוא אבא יהודי, יש מצווה יותר לקרב אותם. יש דעות בגמרא, שאם אבא יהודי, אבלת יהודי. רבי עקיבא סובר, שאם הפאזר is Jew, kid is Jew. But it's not a good הלכה, because his mom's there, קוראים. So it's better to not be somewhere on this view. טוב, אנחנו, אבל הלכה, זה לא קרה, הלכה, אבלד, אבא יהודי עם הגויה, אבלד גוי לגמור, והוא לא ממזר, ויצר גירות וגירות נהיה גר קשה. לא, זה לא הנושא. אז אומרים בתול אור, you with me? טוב. שלמנה, אבל I like the sound of the Rambam. אתה סרט אומר, זה דין ביום דין הדס. You don't believe it. Yeah, but it's very דחוק. Because if he died after the heart attack, after the... אם הוא היה לו התקפת לב, אחרי החופה, כולם רואים... Nothing happened. You see nothing happened. You want the חופה. You mean the חופה, you. You saw it. I might be wrong. So why you don't believe? I'm not mistaken. פוגם אדם את שבועי, זה כמי זה שכנון, הוא ידידי. אבל אפילו כולם קשרים לעדות הזה. אפילו אישה, אפילו שפחה, אפילו עבד, שהיא קשרה. So she's קשרה. כן. So what's the case there? So why is it different? She's קושר זה הכל. Because it looks like it was the guy. אבל זה לא משהו, זה משהו אחר. So they're also, I don't believe it. אוקיי, לא, זה בגלל חזקה. פה, אוקיי, זה מה שאומר את התוספות. אבל I don't believe it, זה לא ספרה כל כך חזק, בגלל שיש הרבה מקרים ש- you believe it, you been in the chupa, you saw it. So what do you mean you don't believe it? So give 200, no you saw it. אז הספרה של הרמב״ם הוא הרבה יותר לכאורה חזק. הוא אומר, זה לא דין believe, not believe. זה בדין, בגלל ששאר אחד, she was mutar to do biya with another man. That make her already not a virgin. But why can you not say what the... I don't understand this part. Why can you not say what the girl is? According to the vampire. We see. I don't see why you could knock her off. We see. Yes, like you didn't say... Okay. You understand? We understand. The first one understands. Agioret ve'ashvuya. Because you cannot extend the sfara. I don't understand. It's a sfara in virginity. It's not a sfara in to pick her pasul to a coin. Yes, because it is. Of course it is. Because a girl has it with a guy. Because it's muta, it's like having it with a guy. But we don't say that because no, muta is like... is it otzi otam chazakat beulo? Lo din she... גיורס, convert, before 3, הגיורס שהתגיירה לפני 3, או שפרה שנשתחררה לפני 3. לא יודע, גר קטן. אז הכתובה שלה, מתי? בגלל שיש לה חזקה בתולה, ויש לה תלת בתולים, ומבת ג' שנים ויום אחד, ולמעלה, כתובתה מנה, ואין לה... טענת בתולים, בגלל שהיא בחזקה, ביה. כן? You can still use the Rambam's for. I don't see. I'm sorry. Okay, we don't speak about coins. That's the other issue. No, but I don't
I don't see it's wrong. It seems wrong. It's like, we don't believe a 4-year-old girl had it with like. Okay. But because it's mutter, therefore it's like arrogance. You can't say that. You got a 4 or 5-year-old. Okay. You don't believe it. Besides, עכשיו, דלת. קטנה פרוטה מבת 3 שנים, ויום אחד, שנבהלה, אפילו בעליה הגדול, כתובתה מתי. זאת אומרת, ביה לפני 3 שנים, לא עלינו, זה לא ביה. אפילו גדול שבא על קטנה של פחות מ3, הביה, לא אוהב ביה, ויש לה מתי. זוז. קטן פחות מבין ט. קטן שהוא פחות מ9 שנים, ויום אחד. שבא על הגדולה, כתובתה, מתי? ביה של פחות מ9 שנים, זה לא נקרא ביה. A kid of 8, 30, I don't know if he exists בכלל. אבל בוא נגיד שזה אולי, אולי in Africa, I don't know. Something that is very precoce. אוקיי, אז זה לא נקרא ביה. זה לא נקרא ביה. זה לא תלוי במציאות. אפילו, זה כמו מוקת עץ. זה כמו מוקת עץ. זה כמו, זה לא פסל אותה מ... זה לא עושה אותה בעולה. ויש לה מתי. ודווקא שלא יסיר בתולה. אבל אם יסיר בתולה, אלא מנה... או, ודאי, אבל יש עוד דין במציאות. שאם אין לה בתולים במציאות, אז זה עושה שאין לה דין מתי, רק מנה. לזה, כדי להבין טוב. בוא נגיד שעלה ביה עם בהמה. כן? אז אין לה בתולים, כן? אז אם יש לה, אין לה בתולים, זה עושה שיש לה רק מנה, לא מתי. אבל זה לא נקרא ביה, זה לא פוסל אותה לכהן. זה לא נקרא ביה. זה לא ביה, זה שום דבר. זה כמו עץ. עכשיו, יש עוד דין. יש עוד דין, צריך להבין את זה. נגיד, בעולה, בתולה, שיש לה ביה עם יהודי, יותר מ9, והיא לא הפסידה את הבתולים. היה נשיקה, כן? או אתרה, זה נכנס, או ביה כלא כדחקה. אז אם יש 2 עדים, יש לה רק מנה? בגלל זה לא. כדי להפסיד את ה-200, זה או בגלל שהיה לך בתולים, במציאות, או בגלל שהיה ביה. אבל זה לא פשוט שזה אחד עם השני. בדרך כלל זה הולך ביחד. אבל יכול להיות ביה בלי 10 על בתולים. ויכול להיות לא ביה שמסיר בתולים. And it's a lot ביה על שידוש הבתולים. יש לה רק מנה. כל מקרה. ואם שידין אלו זה בתולים, אנשי על ביה. Also. You understand? טוב. So, about a Kohen Gadol. We don't speak Kohen Gadol. Simple question. A Kohen Gadol is pasul. He cannot marry a Be'ula. Even if she had it with a monkey. No, with a monkey, yes. So he can't marry a Be'ula. No, because a Kohen Gadol haim tzricha betulim mamash, or maspik she'i lo Be'ulat ish. Ata shoel. No, Kohen Gadol tzair betulim. Tegmar be'evames. Okay. מוקת עץ אסור, מוקת עץ. Forget about monkey. מוקת עץ היא פסולה לכהן. גדול, כהן גדול. טוב. אוקיי, בוא נמשיך. אין פה חם. מדי, כל בן אדם. מוקד עץ, או, זה נראה, עוד מעט. מוקד עץ, כתובתה מנה. כל אדם זה רק מנה. אפילו לא הכיר בה וכנסה על מנת שהיא בתולה, שלמה, אבל כנסה בחזקה בתולה ונמצאת בעולה, אפילו מנה אין לה. אז יש הבדל בין מוקד עץ ובעולה. מוקד עץ זה רק מנה. אבל בוא נגיד שאתה התחתת, היא אמרה לך שהיא בתולה. פתאום אתה רואה שהיא לא בתולה. אבל היא אומרת לך, למה אני לא בתולה? בגלל מוקת עץ. לא בגלל, אני לא הכרתי אף אחד. אז כמה יש לה? 100.
אבל אם הוא כנסה בחזקה בתולה, ונמצא בעולה ממש, ונתברר שהיה לה, הוא יקרא עוד איש, אפילו מנה אין לה. אז זה מוזר, למה הוא קטט שאתה רוצה לסיים זה? שאינו, בדיוק. אז בואי נראה אחד. נמצא בעולה אפילו מנה אין לה. בדרכי משה כתב, וכל שכן שאין לה תוספת כתובה. וכן, והוא בהגרעות על ודאי. כל שכן שאין לה תופסת כתובו. אין לה שום דבר. יופ. ודבריה תבועים בעיני. מה כל שכן? אוקיי, זה אני לא רוצה להתפלפל בזה. זה ודאי שאין לה תופסת כתובה. בוא תתן... אוקיי, זה מה, פה החם אומר שתוספת כתובה יש לה, ודרכי משה אומר שאין לה. איפה? זה כל החם, אני קראתי לכם מהר, לא צריך לקרוא, מקום מקום לקרוא מזימן... כן. כן. זהו, בוא נראה אתה בית שמואל. משום דאבי מכך טעות. בית שמואל דלת, יש לכם את זה? למה אין לה מכך טעות? וכתב בדרכי משה, מכל שכן דה אין לה תוספת כתובו. וכן כתב בשג. כן. כל שהיא עדה ולא יגרלה. אין לה תוספת כתובו. דה אבלי לי לגלות לו. ואף אגב דה חייב להבין, אמרים דה יש לה כתובו. דה סברי דה מפייס לה מכל מקום. כל עיקר שכתובה לו, שכותב לה תוספת כתובו, מחמת חיבת ביו כתב לה. ואין לה כתובו. כן. טוב, עכשיו, אמרנו ש... אבל אם הקידושים זה קידושים, אז פה זה מחלוקת. איזה המצב שלנו. הוא עשה ביה בחזקה בתולה. ונמצא שהיא בעולה. אז אמרנו שאין לה שום דבר. אפילו מה מעין לה. אז עכשיו הוא יאב טו דיבוקסר, כי אסור לחיות בלי כתובה, או למחול אותה ויכתוב כתובה. עוד פעם. או, עכשיו אסור לחיות איתה, אסור לחיות עם אישה בלי כתובה. אבל זה שום דבר, הכתובה היא שום דבר. הכתובה זה גורניש. חס פעם באלמו, you can burn it. בגלל, זה בעיקר טעות. אני כתבתי כתובה על... עכשיו מפן לכאן אל עתיד, או הוא צריך לגרש אותה, או הוא צריך, אם הוא מקבל אותה, הוא צריך לכתוב... מה קרה? הוא צריך לכתוב... הוא צריך לכתוב חדש של ממי, של אנדרט. עכשיו, אם צריך קידושים עוד פעם או לא? אולי זה מקרה טעות? אבל זה מקרה טעות. אוקיי. יוסו סמרנה, איזה מחלוקת בגמרא. אז אתה כל כך חזק שאתה פוסל את המוראים. בסדר, אתה גאון רבות, מה לעשות? אז זה מחלוקת בגמרא באמוראים. האם המקרה טעות זה רק לגבי הכתובה, אבל כמו שאתה אומר. אבל הקידושים זה קידושים. או לא, שום דבר, אני לא רוצה איש כזה. I never marry a woman like that. I don't want to... Because the Emerson is not... The Emerson has got nothing to do with the Kesufa. You're right. But the same thing that you say in the Kesufa, that there is a mistake in the Kesufa. I don't want this woman. Or no? So we are talking about that we will see it later. To see it, there is a chumra to kiddush again. And a chumra to garesh. Two chumrot. No, I don't say that there is no אני לא צריך, היה כדי שרה, אבל אם אתה, if you want to live with her, you have to marry her again, לחומרה, to חושש. No, not to גורש. If you want to keep her, you give her a new קידושים, to be sure. Exactly. And if you don't want to divorce her, you have to divorce. You cannot say, I never marry you. בקרטה הוא, he was never wedding her. טוב. No, but you don't have a star. The star shall not time the radai, no? So you have to know beforehand what the situation is. You have to know beforehand what the situation is. If he התחתנה בחזקת בתולה? Yeah. No, but everybody, the most people nowadays... לא, אבל היום בבל תשובה וזה בגיל 30,
לא צריך להגיד, היא בחזקת בעולה, היא לא בחזקת פתולה. אתה לא כותב בעולה, היום לא כותבים כמעט בתולתה, כותבים קלטה. כמעט everybody, אפילו במשפחות חרדיות ראיתי, בכתובה כותבים קלטה. ברבנות כמעט לא רוצים לכתוב בתולתה, עם הבעיות, רוצים קלטה, כותבים קלטה. יש שכותבים, אם זה קרושה כותבים, תקחית או אישה מתגרשת, ואם זה אלמנה אוכלים אלמנה, ואם יש לה ילד, יש כותבים באולטה, וזה לא יפה, אז קודם קלטה. כן? הרבנות כמעט היום כותבים, כל הכתובות, יש הורים של חרי אומרים, לא רוצה קלטה, שכתוב בתולטה. מה זה, my daughter? No, if you do everyone, if you do that for everyone, then no one will complain. Okay, but some people they want betulta. They want betulta. They checking the chat. What? They're checking the chat. No, daughter. I know my daughter is kosher. Okay. Nowadays it's a different thing. Betula, she bogeres osuma. Especially the Scottish. Ktubata matayim. וכן איילונית, אם היא קרבה כתובתה 200. פשוט, זה חידוש. וו. בתולה שהיא בוגרס. בוא נגיד, יש לך בתולה שהיא בוגרס, כן? בוגרס is more of 12 and a half. In this time, יש מחלוקת בגמרא, יש אומרים, בוגרת כבר מוקת עץ. איבד את הביטולים. But we don't פוסק לה, אנחנו לא פוסקים כאן. בתולה שהיא בוגרת, או שסומה, יש דעה בגמרא, שסומה שהיא... היא נופלת כל הזמן, אז היא יבנה את הביטולים. אבל לא אומרים ככה. אומרים שיש לה 200 זוז. בחזקה, בתולה. אוקיי, אז אני רוצה לשאול את הסופר קוושן. איך אוסו דיווייט דיים בתולה, and they didn't know, no one knows she lost it through some accident and no one realized it. זה מה היה? So therefore, according to that opinion, that you have to do the kiddush over again. No, we. Amachnu she'im u'mikradesh ota bechazakat betula ve'im u'katetz z'magiala me'ah, aval vaday she'ik bekudeshet. Ze lo mikatzaut. Ze lo mikatzaut. Mikatzaut im u'amah bechazakat betula ve'im be'ulat ish. Aval betula ve'im u'katetz ze lo mikra mikatzaut. אז ודאי יותר, אבל רק אם יקבל 100, הצעיר לכתוב כתובה חדשה אם הוא ממש מקפיד. הוא אומר, סליחה, I'm sorry, she was מוקטן, I don't want to pay to work. She have to know before. Maybe she don't know? She doesn't know, people don't know. A lot of times, sometimes she don't know. The mukha says, you don't know. But you have to ask her beforehand, I've been messing around. You have to ask her. No, but you need to ask her. You have to ask her. Why do you have to ask her? Because then there's a problem, because he thinks she's the tula. She's not a patula. Okay, she's mukas eitz. But maybe, no, she's maybe she's been living with no, someone. No, זה בעיה ככה, במשפחות חרדיות. Yes. שהבת, נגיד, עשתה שטויות. יכול להיות. ועכשיו היא ממש בעולת איש. Yes. אז אסור לחתן אותה כמו שהכל בסדר, זה אסור. Yeah. בגלל זה סוף הקידושים בכלל. So everyone tells us, קלטה. But you have also to tell him. What? You have to tell to the tell החתן. החתן צריך לדעת. Why does he have to know? Because he's not stuff a kiddushim. No, but just put kalata. No, but forget about the ketuba. The ikar kiddushim, he thinks he's marrying. He's thinking marry a betuba. But he said that everything. Your wife's got a bad temper. I didn't know had a bad temper. All women have bad temper. No one would. If anybody knew the midas of the other party, no one would get married. This is not midas. This is. It's not. It's the woman. I don't know. It's not. It's not. Tom. Right, no one get married. Right, you got bad temper. Some of the ex-wifers. Some of the ex-wifers. You have to know every, right? No, this is right, that's the woman. This is what is the woman? I should be messing around with people, not messing so around. So she's Michal Shabbos, not Michal Shabbos. אבל זה כמו, אם יש מום, מום ניכר, זה לא קידושי. There's a story about he said this, I don't know if it's true, that a woman had a baby, and they died. Okay, they died from a boyfriend, a Haredi family, and then she got married to Sparta. No. And then they went to do pigeon or ben, and she didn't want to tell them, the whole family, that she already had a child from someone else.
Wow. So the and the Shai died? No, the first kid. What happened with the first kid? No, he died? Still abortion. No, not abortion. When the baby was born, it died. Uh-huh. Okay, so the sparta, when she got married to somebody, Lance and Carlo, and they had a boy. But then, you know, the sparta, really. Did you have a bed? So this is what he said. They went to Avavada Yosef, and he said to do it because he compared it to Zota, that you're allowed to, for Shalom Bias. To Mochek the Shem Hashem. Shem Hashem. That's what they say. That's what the story is. Nice. I'm not again, but that is bidyevet. But he called lechatchila. You have to tell him she's a beula. So. But he didn't say that you have to do kedusha. Because he's mekel. But all that is machlokes. Yeah. You see the so no, he's already married. He's asking, don't make magan again. You saw me on the view that they're married. Uh-huh. So when you write a kesuva, tachlis. Kalata. Except if you know. So she's a tzaddeket, she comes from a very nice family, no problem. You can never tell. Okay, but you go to Rav Chazako. But like Balchuva, you don't write, you never write the Tulta. Uh-huh. Tom. Unless it's one of his feminists, you know what I mean? His feminists. Okay, Betula she on Rainu. Ashota lo tiknula nisuim klal. Shota yevshar lechatenota. Shota yevshar lechatenota. No dance. We look chiknu. No, check me back to see. Okay, but what is it? Yes, I'm not sure. She looks yes. Okay, I'm not sure. Bonnie Ray. Mazze Abba Mazze. Zion. I shot a lot of chiknu and he swim. He shoots an Adam da. עם נחש וכפיפה ולא קבל את הקנה לרבונו you can't live פה תראה רבית שמואל השוטה לא תקנו לה לניסויים כמו שם בסימן ממדלת מכתב המגיד אם קנה שוטה כן? ונשתפה, צריך לקדש מחדש. מי שהתחתן עם שוטה, ואחר כך נהיה נורמלית, צריך עוד פעם קידושים. ולכתוב לה כתובה, לכן לא כתב הרמב״ם בפרק ב' בקנס שוטה. ויש לה כתובה, אם רוצה לקיימה. ובתור משמעה בשוטה, אין צריך קידושים מחודש. וכן כתב גם בשוטה, דיש לה כתובה, וכן מדייק בבח. אבל הטור אומר שמי שקדש שוטה, הוא לא צריך קידושים מחדש, משמע שקידושים כן חלים בסוטה. כן? זה אפשר לסבל לדברי המגיד, דחוקים הם. דעד הרמב״ם כתב כשהוא שוטה ונתפשה, רצה לקיימה, יש לה כתובה. לפי הסבל שכתב המגיד, לא הבא לי לכתבה כשנשתפה, כי אם נצטרך לקדש אותה מחדש. גם בקטן אין קידושים כלום. במקום מקום כתב, ואם יגדיל וקיימה, יש לה עיקה כתובתה. גם כאשר לפי המגיד, מה חידש ב... רוצה לקמה, יש לה כתובה מאחר, צריך לקדש אותה מחדש. פתאום יש לה כתובה. אלא ודאי כל עיני, אין צריך קידושים אחרים. ולא דם אלה קידושים טעות. צריך קידושים אחרים. תקל לכאן שום טעות. אז הוא אומר פה משהו מחודש מאוד. שאפילו אם לא תקנו נישואים לשוטה, אבל אם הוא קידש אותה, ונהיה נורמלית, לא צריך קידושים מחדש. אבל זה strange, לא? Why? Because he's a... Okay, הלמדוס, הם לא מסבירים את הלמדוס. I don't understand, what's the case? He said, they never did a תקנת נישואים for a שוטה. Yeah. But if you did it, it worked. So what's the pshat? Because different types of שוטות. But you're not חייב כתובה, that is the pshat. רבנן לא חייבו כתובה, אבל זה לא אומר שהוא cannot marry her. You can marry her, but you don't chayav ktubo. Raya ledava, sheim it become normal after. So you don't have to make a new kiddushin, but you have to write a ktubo. And what about giving a get? You cannot give a get to a shota. So my question is, if you can't give a get, he's assured to give a shota. Even if you marry a normal woman, yeah, and she becomes meshugas when after, you cannot divorce her forever.
Rabbanan make a gzera that you cannot give us a shota because we want her, we want you to metapel her, to take care about her, because if not, she will be hefker in the street. One day, a guy want to divorce his wife, big fight, and he said, she's crazy. He said, oh, if you said you're crazy, you cannot divorce her. He said, no, I don't think she's crazy. She's not really crazy, but she's crazy, you know, whether you know what I mean. She's crazy or not? If you said she's crazy, you're in bad shape. That's happened to the Swedish. Okay, my Ishton, Ishtaga. Yeah. She went to the prophet's crime. Why don't you get ahead of me rebellion to take another wife? So the prophet's crime said, you know the law just as well as I know. You have to make up your own decision. You never have children? No. Why, you didn't take a second woman? No. You can make 100 rabbani in 3 medinos, and you do it. He didn't want to do it. Okay. So, אתה מלמד פה? בוא נגמע את זה. אוקיי, אני גומר עוד 5 דקות. טוב. אוקיי, בוא נגמור פה חד, בוא נעשה קצת מהספר השני. Oh, very nice. Can you bring me one? I'll buy you one? I don't know whether I have it. From Manasseh. I'm going to read it over Shabbos. I'm going to look through it. Oh, very nice. I want nice. To see what he's got to say. Okay, we start by bring the Shulchan Aruch. Yeah. I want to go through it. So let's see. And you bring the Sfaradim Minhag. Okay, so you see what they do. What? Okay, let's continue this Ketubah story before we come back to Kiddushim. Okay, אז אתמול אמרנו אתם זוכים שיש שלוש דיני ממון בכתובה. עיקר כתובו, שזה 200 זוז. עכשיו, נידוניה נגד נידוניה ותוספת כתובו. ויש גם עוד רביעי, תוספת על נידוניה. זאת אומרת, יש שאומרים, אני מוסיף על הנידוניה. טוב. כן. האם חובת אי אבל מן התוירו לכתוב לאישה בכתובתה 200 זוז, או רק אל עמיד הרבונון? האם החובה לכתוב 200 זוז זה מן התורה או מדי רבונון? נחלקו התנאים וגם הראשונים וגם הפוסקים. יש בפנים שלא נחלקו אלא על סכום. אבל לכולי עלמו, כן. אוקיי, זה מחלוקת אם זה דרבנן. יש מחלוקת מהתנאים, המוראים, ראשונים, אחרונים. האם החיוב כתובו הוא מדאורייתא או מדי רבונון? טוב. מאות הנידוניה שכותבים ב... כתובה כיצד? מה עוד שהאישה מכניסה לבעלה, כן? לא, זה ראינו את זה. יכול החתן להתנות בשעת השידוכים, לפחות לאשתו מן הסכום הנוהגים לכתוב בכתובה. זה ראינו בשולחן ערוך, כן? שאפילו אם יש מנהג, אמסורי, צדיק, שאפילו אם יש מנהג, מנהג המדינה, שהכתובה היא כך וכך, אם הם עושים את זה בשעת השידוכים, הם יכולים להתנות שזה יהיה פחות, כן? יכול החתן להתנות בשעת השילוחים, לפחות לאשתו מן הסכום שאינו נוהגים לכתוב בכתובה. ותנאו קיים, ובלבד שלא יפחית מ-200 זוזים של עיקר הכתובה, זה ודאי. חתן שרוצה להוסיף, ייתן יתר על המנהג, מוסיף. מי שרוצה להוסיף יותר מן המנהג, מוסיף. וכן יכול האישה להתנות עם החתן בשעת השילוחים, שאוסיף לה על סכום הכתובה שנוהגים לכתוב. ותנאו קיים, האישה גם יכולה להגיד, I'm a very pretty woman, I'm smart, I'm nice, I want at least $200,000 in maktuba. You said, okay, I love you, no problem. ומותר. אולם לאחר השידוחים אין יכולים לדרוש לא הקלה ולא החתם לשנות את המנהג, אלא בהסכמת שתיהם. אבל אחרי השידוחים, אחרי הבוכת,
הם לא יכולים לשנות את, את הסכום של המנהג. אם יש מנהג פה like 12 months, you know? זה דין שידוך, finish. You cannot say, nee, I want less, you want more. כל התנאים צריך לעשות, לעשות לפני אבות. אחרי האבות הולכים לפי המנהג. חוץ אם שתיהם רוצים, זה ודאי. If both agree, no problem. Not when they want. בקהילת אשכנזית, אשכנזים כותבים, סכום שווה בכל הכתובה. או, זה ההבדל בין אשכנזים וספרדים. שהאשכנזים כותבים סך הכל בסוף. גם עיקר כתובו, גם תוספת כתובו, גם נידוניו, גם תוספת הנידוניו. כל זה עושים צ'ורנט, הכל ביחד. כמה זה? סך הכל 26,000 דוילו. Because the smart Antonio Dallas writing is the Ketuba sounded like the Gila Sesta. It went on and on and on. Okay. ואפילו כשהאישה אינה מכניסה כלום, סכום זה כולל עם הנידוניה ואת התוספת. והמנהג אשכנזי זה אפילו אם היא לא bring nothing. כותבים נידוניה, נידוניה, 200 זוז. סכום זה הקבוע הוא 200 זיקוקים. דהיינו שכותבים שהאישה הכניסה 100 זיקוקים כסף צרוף, ואחרתה מוסיף לה 100 זיקוקים כסף צרוף. סך הכל 200 זיקוקים כסף צרוף. או, אז עכשיו, מה המנהג אשכנזי לכתוב לגבי הנידוניה? זה 200 זיקוקים צרוף. אם אומרים שהיא הביאה נידוניה של 100 זוז, והוא הוסיף עוד 100 זוז משלו, סך הכל 200 זיקוקים. You understand? אז כותבים 200 זיקוקים. אז זאת אומרת שעכשיו המנהג אשכנזי, זה עיקר הכתובה, זה 960 גרם של כסף. והנידוניה זה עוד 960 גרם של כסף. מתם שוב סיכופים. זה הנידוניה. והתוספת. Meaning in least, if the silver is $1,000 a kilo, is least $2,000. כתובה בין אשכנזי cannot be less of $2,000. Plus the תוספת. וכשהחתם רוצה לכתוב יותר מ-200 זיקוקים, כותבים לה כתובה ב-200, וכותבים לה עוד שטר מיוחד, סך שהוא יותר מ-200. אוקיי, זה אף אחד לא עושה. וכן, כשהאישה הכניסה יותר מ-200 זיקוקים. או, בוא נגיד שהאישה הביאה מיליון דולר. מנהג אשכנזי לא לכתוב. You just write 200 זיקוקים. לא כותבים מה שהיא הכניסה. מנהג אשכנז, בין שהיא לא הביאה, בין שהיא הביאה, הוא כותבים בכתובה, רק 200. אבל מה? הולכים לעורך דין, אלא שהחתן כותב עוד שטר מיוחד על הסכום שהכניסה יותר מ-200 זיקוקים. אם היא רוצה, זה אולי טוב לעשות, to be ישר, אתה צריך לכתוב שטר, קיבלתי מאשתי מיליון דולר when I'm married. That's not your thing. No, that is like lawyer. זה go to a חתן, זה go to a רב, או to a עורך דין, או לא יודע מה, והם כותבים שם... Just to add him together, מה השטר? To add him, I have no big value today. It's better to be to a עורך דין. You go to a עורך דין, and you're right, who bring what? You never know, maybe you do. Like all people do that. Last חתונה I did it. They went to the עורך דין before, because she have an apartment, he have an apartment, they have kids from her first wedding, it's בלגן. So they went to the... They asked me what to do. They said, do you want to write? They said, we don't write nothing in the ketubah. I told them. I said, go to your reading. That has nothing to do with me. Yeah, because you never know. Yeah. When you marry for the second time, you already know the life. You want to divorce. And you don't want to have tzibuchim. So you write in a bed scene. You write in a... כל אחד כותב על העורך הדין. מה שהוא הכניס, וזהו. ככה אין בעיות. אבל בכתובה כותבים... רק 200, זה כן. זה הוא מתחייב למתי, אפילו אם לא הביאה שום דבר. הוא מתחייב במנהג אשכנז, מדוניה של 200 כסף צרוף. או, לא, אפשר להיות בתולה, 100, אלף אוף זאת. No, but you don't want to... No, it's all people right, money, we right. We like almanata, או kalata. No, but so what do you do? If it's kalata, do you still... have the same amount of money or what? Yes. They're right 200. So it's not plug. No, but we said you mochel, forget. We don't want to mirayesh or ta, you mochel. You
you better find out if we can. No, you. We just take anything. We'll ask any questions. No, but what's the point? He don't care. You want a good woman with a good heart. It doesn't matter. If somebody's Machal Shabbos, the point is this. What's the difference? Somebody asked the stapler. I think it was a new yeshiva guy. And where I was this girl and she had boyfriends beforehand. And he got bothered by it. So he went to the stapler. So it's like this thing. If she's Machal Shabbos and she's not, it wouldn't bother you. Because she had boyfriends before, then what's a nafkamina? My nafkamina. That's what the stapler says. I don't understand. This guy from me. Yeah, I understand. So what did you answer to him? She knew with a girl that she had boyfriend before. Yes, yeah, okay. I'm not talking about bowling. I don't know more than bowling. Okay. No. Okay. So she went to the, he went to the stapler. No. So stapler says, what's the difference if she was Machal Shabbos and now she's not? You would accept her. And you would accept her that. And then okay. So why not accept her because she had boyfriends before? She doesn't. No, it's a big difference. It's a goof is not the same goof. Some people won't be too late after. Okay, but the Avera. Avera, you're right. Even less. Chil Shabbos, you have to kill her. It's terrible. Here, Beznut is very bad, but it's not Chamisen. Top. כשהוסכם שהבעל יתחייב בפחות מ-200 זיקוקים, כותבים כתובה של 200 זיקוקים, אלא שהאישה כותבת לבעלה שטח שכן וכן קיבלה על החשבון כתובות. טוב. ומה אחריו של 200 זיקוקים? כמה זה כסף של 200 זיקוקים היום? כתבו הפוסקים שמטבעות הללו נשתנו אורחים המשקלים מדור ודור. יש שהוסיפו על המשקלים ויש שפרטו המשקלים. אם כאן נקבע גם לפי המקום ולפי הזמן. Ah, so it's not 200 Jews like before. Even though he doesn't have to pay, he has to give them, he has to try to get the money, and if he gets the money, כמה זה? ויש סוברים שערכם נקבע בהתאם לערך 200 הזקוקים מיסודם. אשר ערכם רב. ומשקילם 57,600 גרם כסף, זה המון. זה אלמון, חזון איש. חמישים ושבע אלפים ושש מאות גרם. זה $57,000. אני חושב, כמה זה הגרם דו? כמה זה גרם כסף today? ומקום מקום, על דת מנהג המקום כותבים. אוקיי, אז לפי החזון איש, מעיקר הדין is a lot of money, נידוניה. זה מנהג אשכנז. Like $57,000. But we're going the מנהג המקום. זה נידוניה. זה מנהג אשכנז is to write נידוניה. מתיים זה כיף כפופים. מתיים זה קופים. כן, זה קופים. מה זה הזקוקים האלו? אז זה מחלוקת. יש אומרים זה משתנה כל הזמן. ויש סוברים שערכם נקבע בהתאם לערך 200 זיקוקים מיסודם. זה אגרה. מיסודם. שערכם רב. זה היה המון כסף. ומשקלם 200 זיקוקים היו 57,600 גרם של כסף. בכל מקום, על דת מנהג המקום כותבים. ויש מי שכתב שבארץ ישראל נהגו להעריך 200 זיקוקים 3,804.6 גרם כסף טהור. Who is that? שיעורי טהור. אוקיי, אז יש מחלוקת גדולה מאוד כמה זה הנידוניה הזה. יש אומרים... In least, according to that, in least $6,000. $4,000 for the nidunia. $2,000 for the Ikadin, $6,000 in list, and if you want to do Tosefet, 6 and 6, 12. Minak Pashut for Ashkenaz will be $12,000. Nice. $12,000 is also somebody could live on that a year. Yeah, exactly. Could live about 2 years. Nah. No, you can't.
לא, לא, סליחה, סליחה, I'm sorry. זו 200 זיקוקים כוללים את מהות האורסו זה עיקר כתובו. 200 זיקוקים is everything. כנגד הדידוניה, כנגד מה שהוא הביא, כנגד על עיקר הכתובה, או לא. או, או, זה מחלוקת. נחלקו הפסקים. יש מי שסובר שאינם כוללים אלא את הנידוניה והתוספת, ולא את 200 זוז של עיקר הכתובו. שאתה מתחיל בחתן, ואחרים סוברים שגם 200 זוזים של עיקר הכתובה כוללים. אוקיי, זה עוד מחלוקת בין הבח. בקהילות הספרדים שבירושלים נהוג שתוספת הכתובה היא במידה שווה לגודל הנידוניה עצמה. אז מה ההבדל? לא הבנתי. בקהילות הספרדים אין תוספת קובע בכתובה, אלא נוסף למתן זוזים של עיקר הכתובה, כותבים הנידוניה והתוספת בהתאם למה שהאישה נכנסה. המנהג הספרדי הוא לכתוב הכל בנידוניה, אין תוספת. אין תוספת, הכל מה שכותב את ה... כן, הלו? ובקהילות ספרדים שירושלים נוהג שתוספת הכתובה היא במידה שווה לגודל הנידוניה עצמה. עכשיו הוא כותב ככה, וכשהחתן הוא מקהילות אשכנזים והכלה היא מקהילות ספרד, או להפך, נראה שצריכים לכתוב לפי מנהג שהוא לטובתה של הכלה. וכשהחתן והכלה הם מקהלים ספרדים, והחתן כתב והחתם על שתה כתובה לפי נוסח אשכנזי אשר יישא בית חיי 200 זקוקים, חלה עליו כתובה זו, אפילו הוא טוען שלא ידע. זאת אומרת, ספרדי וספרדיה שהתחתנו עם כתובה אשכנזי, הכתובה אשכנזי קובעת. בואו נראה מה הוא אומר על הכתובה פה, מה כותבים. לא הבנתי כל כמה, מה המנהג הספרדי. אני understand זה אשכנזים, you write the three things, עיקר כתובה, נידוניה, תוספת על נידוניה, תוספת על הכתובה, אני כותב סך הכל כמה זה עולה, 200 זקוקים. We have to bring two Sephardians, Ashkenaz, both, and to look inside. Very important. Because unless you see it inside, you don't know what to do. I don't think it's possible. Oh, maybe you don't want to write Tuba here. Too complicated. No, look at him.
So, עוד פעם, בקילות הספרדים אין תוספת קובע בכתובה. So, אין להם תוספת כתובה. הספרדים אין להם תוספת כתובה. רק עיקה כתובה ודידוניו, זהו. מה מנהג של קהילות אשכנזיות שבירושלים, בקהילות אשכנזיות שבירושלים, ותפסו שתי כתובה מיוחדים, אשר נוסחים בנוסח מיוחד בנוגע לעניין התחייבות בכתוב התנ"ך, והוא מורכב משני נוסחאות המקובלות, של קהילות הספרדים ושל קהילות אשכנזיות שבארץ ישראל. הם עשו ערבוב. כן. והיינו שיש בה התחייבות מתן זקוקים, ונוסף על זה, אם האישה מכניסה דידוניה, כותבים גם דידוניה שהכניסה אישה, ועוד תוספת מלשון שליש. שחתם מוסיף על דידוניה. נוסף מיוחד זה נעשה בהסכמת גדולים שבתחילת היישוב אשכנזי בירושלים. אלא שאין לנו מסורה, מסורת מי תקנה, ומכל מקום רבים מבני קהילות אשכנזים בירושלים אינם משתמשים בנוסח זה, אלא כותבים כנוסח מקובל בקהילות אשכנזים בחוץ לארץ. יש שכותבים סך הכל התחייבות במאות מדינתם. יש שכותבים סך הכל 26 אלף דולר. ויש שכוללים בזה גם את המתן זוזים של עיקר הכתובה, ועליהם לדקדק להעריך לפי מחיר כסף נקי שבאותה מדינה. וביותר צריכה לזהר שעל כל פנים לא ייפחות מערך 200 זוזים של עיקר הכתובה. כן. והוא אומר, ועדיף שלא לכתוב סך הכל התחייבות, כי ערך המעות שבזמננו אינו יציב, ויכול להשתנות שאולי בעוד 20 שנה, 20 אלף דולר, זה לא יהיה 200 זוז? סכום המעות שבתוך הכותבים מדת חתן וקלה, ולא על פי אחד מהם בלבד, והיינו שאם אמר החתן לסופר לכתוב כתובה, צפלוני לא יכתוב עד שיודע דת האישה. כן, זה גם בעיה. Today you write down as a woman, you have to as a woman. In least the father of the woman. צריך לשאול עם האבא של הקהלה, מסכים? וטעמו של דבר, לשם היפרות מסכום הנידוניה שהכניסה. והחתם שאומר לכתוב כתובה סתם ולא פירש סכום הכסף, כותבים לפי המנהג. אם המנהג לכתוב תוספת כתובה לכל אנשים, אין לאותם שאין מכניסים נידוניה, כותבים לפי המנהג. אף אם המנהג לכתוב כמו אשכנזים תוספת נידוניה, אפילו היא לא הכניסה שום דבר, כותבים. התחייבות מהום הכתובה והתוספת שיש לה תוקף, אף שאין לחתן מעות ולא נכנסים כלל, אף על פי שמתחייב לשלם מיד, אלא לאחר מזמן. זאת אומרת, הכתובה מחייב כסף אפילו אם החתן אין לו שום גרוש, אבל הוא חייב, יש לו שיעבוד. טוב, נראה את זה השאר. מחר. מחר, I try to bring two.